היינו? יש שלושה רצפים שמשפיעים על הזהות של כל אחד ואחת מאיתנו. מין, מיניות ומגדר. על מין ומיניות דיברנו בסרטונים הקודמים. אם עוד לא ראיתם אותם, תלחצו כאן. במיניות ראינו שלמרות שיש כל מיני סוגים של משיכה מינית, הציפייה החברתית היא שנמשך רק לסוג מסוים של אנשים. או בנים או בנות. לא מספיק שמצופה מאיתנו להימשך רק לסוג מסוים של אנשים, בנים או בנות, גם מצופה מאיתנו להתנהג בצורה מסוימת לפי אם אנחנו נמשכים לבנים או בנות. וזה בעצם המגדר, הרצף השלישי. אם לדייק, מגדר זה הצורה שבה החברה מצפה שנתנהג, לפי מה שיש לנו בין הרגליים וסוג האנשים שאנחנו נמשכים אליהם. לי יש פוט ואני נמשכת לבנים, אז אני אמורה להתנהג כמו אישה, להתאפר ו... לבכות בסרטים. אם הייתי נמשכת לבנות, אז היו מצפים שאני אסתפר קצוץ ואשחק כדורסל. לי יש פין ואני נמשך לבנות, אז אני אמור להיות אגרסיבי ולהביא בנות. אם הייתי נמשך לבנים, אז היו מצפים ממני להיות רגיש ולדבר ככה. מגדר זה משהו חברתי, כי החברה היא זאת שמחלקת את ההתנהגויות שלנו לכאלה שנחשבות גבריות וכאלה שנחשבות נשיות. ללמוד מכון. ללמוד פיזיקה. לשטוף כלים. לפקוע גרפס. להזמין סלט. לשחק במחשב. להיות עדינה. עוד חזק. לעונן. בנות מעוננות? כן. מגדר זה גם דבר אישי, כי אנחנו אלה שבסוף כן או לא נזדהה עם מה שהחברה הגדירה כגברי או נשי, ואנחנו אלה שבסוף כן או לא נעשה את זה. וזה לא כאילו שאני כל היום יושב וחושב עם מה אני כן או לא מזהה, ולפי זה מחליט מה לעשות. כולנו כל היום עושים דברים שנחשבים גבריים, ודברים שנחשבים נשיים. עכשיו אני יושב עם רגליים פסוקות, עוד שנייה אני יושב עם רגליים שולבות. וההגדרה של מה שנחשב גברי ומה שנחשב נשי משתנה כל הזמן. פעם רק בנים לבשו ג'ינס. היום לאיזה בחורה אין ג'ינס בארון? פעם רק בנות לבשו ורוד. היום לכל הרשתות יש חוצות ורודות לגברים. אז מצד אחד אומרים לנו שיש רק משבצת אחת שאנחנו צריכים וצריכות להתאים אליה. ומצד שני, ההגדרה עצמה של המשבצת הזו משתנה כל הזמן. אז לא יכול להיות שיש רק משבצת אחת אפשרית. כמות המשבצות היא כמו כמות האנשים שחיים בעולם. כי כמו שאין טעם אחד נכון באוכל או במוזיקה או בבגדים, גם אין טעם אחד נכון במיניות או במגדר. תזכרו את זה בפעם הבאה שאתם באים לרדת על מישהו או על מישהי רק בגלל שהם התנהגו קצת אחרת ממה שמקובל. נעים לי לעשות משהו רק כי זה כאילו לא מתאים למה שיש לכם בין הרגליים. לכו תדעו, אולי עליתם על הדבר הגדול הבא. אני ניבה. אני אלון. ואנחנו השיחה. ממליצים לכם. תנסו את זה בבית.